לפני 6 שנים הייתי בכלא, ואז החלטתי שאני חייב לעשות שינוי. היום אני קצין בצהל. זה הסיפור שלי. אני יוסי שישמן, בן 21. בגיל 9 התחלתי לשן סיגריות. שנה אחרי זה התחלתי להשתמש באלכוהול, אז הייתי כבר בן 10. בגיל 11 דרדרתי לסמים כבר. פעם ראשונה נעצרתי בגיל 13, ומשם קצת הסתבכויות יותר רציניות, יותר בלאגנים, יותר בעיות. הלכתי לפנימיה בשביל להתרחק קצת מהשכונה, לנסות להפסיק, כי המצב שהיה כבר אז ממש גרוע, כבר תיקים במשטרה. ומאוד מהר חזרתי להשתמש, וברמה קצת יותר קיצונית. עד גיל 15, ששם נעצרתי בפעם האחרונה. אני אנסה לחבר את שנייה אתכם להרגשה הזאת שאתה ילד בן 15, מאחורי סורג ובריח. כי אין לך מה להפסיד, וכשאין לך מה להפסיד, זאת התחתית הכי גדולה. אתה לא נלחם בשביל שום דבר, אין לך סיבה להתעורר בבוקר, אין סיבה להניע את עצמך, ואתה מרגיש לבד. אחרי תקופה מאסר החלטתי ללכת למוסד מילה, הבנתי שמגיע לי משהו יותר גדול, שמגיע לי קצת יותר טוב. מה שגרם לי בסופו של דבר להחליט ללכת זה שיחה עם אחותי הקטנה ששאלה אותי פשוט איפה אני אהיה כשהיא תהיה בת 18. והאמנתי שאני אצטרך ללכת לצד הקיצון השני בשביל להצליח ולהוציא את עצמי מהמצב הזה. נכנסתי למוסד גמילה בשם רטורנו, עשיתי שם תהליך של 2.5 שנים. כשהייתי שם עוד קיבלתי פטור משירות צה"ל וידעתי שאני הולך להתגייס. אמרתי, אני אהיה לוחם, ואמרתי שאני אצטרך להוכיח את עצמי. עשיתי שנה מכינה, אחרי שנה של מכינה קיבלתי גזר דין. הפרקליטות ביקשו לפחות שנה מאסר בפועל. השופטת ראתה את התזכירים והחליטה לתת לי הזדמנות. שהיה לי שיחה עם פסיכולוגית, פתחה את הדף האישי שלי וראתה את הדברים שעשיתי בעבר שלי, ואמרה לי שהיא המליצה על פטור משירות צה"ל, פטור שני. היה לי 5 דקות שעמדתי פשוט ולא הבנתי מה אני הולך לעשות עם עצמי, כאילו כל העולם קרס לשנייה, נעצר. פתאום צפו הרבה שאלות, אבל אחרי זה במחשבה שנייה, המחשבה הבריאה השנייה של ההבנה שאם הגעתי עד לכאן ואם אני נמצא כרגע איפה שאני נמצא, זה לא אומר שהכל נגמר. התגייסתי באוקטובר 17 ושובצתי לגבעתי. יצאתי לקורס מקים. ומשם שובצתי מקימון מתקדם של מרץ 19. הייתי איתם 4 חודשים, 4 חודשים מטורפים של דאגה כלפי אנשים שאתה מבין שאם אתה לא תהיה שם בשבילם, אף אחד לא יהיה. אהבתי אותם, כמו שאני אוהב אותם היום. לא סתם אומרים שזו תחושה של אב ובן. כשהייתי ברטורנו, במוסד, אז כאילו ידעו שם על העבר ואמרו, שישמן, תקשיב, אנחנו מאוד מאמינים בך והכל, אבל תאמין שעם העבר שלך ועם הדברים שלך לא יכולים בכלל לגייס אותך לצה"ל. ואמרתי לעצמי, אם הם לא מאמינים שאני יכול להתגייס לצה"ל, אז אני גם אוכיח להם שאני יכול להיות קצין. כאילו, תמיד משכתי את עצמי מעבר לגבול, תמיד עשיתי אותו יותר. כשאמרו שאתה לא תצליח סתם, נגיד, לא להתפרץ על מישהו או לא לקלל, אז הלכתי על הכי קיצוני ואמרתי, אני אוכל גם לאהוב ולחבק ולהיות החבר הכי טוב. ההצלחות הקטנות האלה יוצרות בך את התחושת מסוגלות, שבסופו של דבר הובילו אותי לזה שאני כן יוצא לקורס קצינים. זה לא סתם לסמן עוד וי של הנה, עשיתי משהו שאמרו שאני לא אצליח. זה מעבר, זה גם לעשות את ה-120%, זה התחושה שאני יכול לתרום עוד ולתת עוד. וכמובן לתרום למדינת ישראל, שהיא בעצם הבית שלי. חלק מאוד משמעותי בתהליך שעברתי. צה"ל בנה אותי גם מבחינת נראה לי הערכים והאני מאמין שלי, שבסופו של דבר זה רוב הדברים שמתעסקים בהם, אומנם בקורס קצינים ובדברים האלה, אבל אם זה כבר לפני כל המשפחה והחברים שאתה חווה איתם את המסלול ואת השירות הצבאי שלך, זה אנשים שבסופו של דבר אתה תישאר איתם כל החיים. דבר ראשון, כמובן שזה מרגש. לסיים קורס סינים זה לא סתם. לרוב יותר אנחנו מצפים כבר להגיע הביתה ולחבק את אימא עם הדרגות ולראות כמה שאימא מחייכת. נראה לי זה מטורף. לחזור שנייה לעיר שבה הסתובבתי עם כובע נייק ואדידס ולהגיע פתאום על מדי צהל עם דרגות, נראה לי זה קצת, you know, פוצץ את המוח, בוא נגיד ככה. לפני בערך חודשיים קיבלתי שיחה
מכבוד נשיא מדינת ישראל, ראובן רובי ריבלין, והוא הודיע לי שהוא חתם לי על חנינה. זאת אומרת שהיום אני אזרח לכל דבר, כמו פעם, בלי עבר פלילי נקי. אני אהיה כנה. כשבוחרים לעשות שינוי, זה לא איזה בוקר אחד שאתה אומר קם, ואתה אומר אני בוחר לשנות את החיים שלי וזהו, פה זה נגמר, זה להתעורר כל בוקר. היום את ה-24 שעות הקרובות שלי אני הולך לעשות הכל בשביל לעשות צעד אחד קדימה ולא צעד אחד אחורה, וזה בכל המובנים. אף אחד לא רוצה לעבור דברים שהם לא פשוטים וקשים, אבל יש את המעבר שקוראים לזה אמונה. בסופו של דבר, התמונה הזאת שאתה שם לעצמך עוד 5-6 שנים מקדימה, ואתה מאמין שאתה יכול להגיע לשם, ואם השאיפה שלך בכל יום, לפחות זה אצלי בכל יום, להיות טיפה יותר טוב מהיום שלפני, אז אתה תמיד מתעסק באיך להתקדם, באיך ללמוד ולהמשיך. כל אחד בחיים שלו עובר איזשהו משבר ואיזשהו שלב שאולי היה שלב בשבילו ששבר לו את החיים, והוא איכשהו יצא ממנו. כל אחד יכול להעיד על איזושהי נקודה של רגש שהוא חווה בדיוק כמוני. השאלה, מה התמונה שאתם בעצם שמים לעצמכם מול העיניים?